נו הערב בעצם העניין. השר לביטחון לאומי איתמר בן גביר עלה להרית בפעם השלישית מאז הקמת הממשלה. הפעם הגינויים על כך הגיעו לא רק ממדינות ערב אלא גם מארצות הברית ובמילים קשות. את השר עמיחי אליהו מעוצמה יהודית נשאל תכף אם העלייה באמת שווה כל מחיר. גם אפרים הלוי מי שהיה ראש המוסד ושגריר ישראל בירדן יהיה איתנו בעניין הזה. קבוצה הולכת ומתרחבת של רופאים שוקלים רילוקיישן, מעבר מהארץ בגלל החששות מקידום הרפורמה המשפטית. במשרד הבריאות מנסים לעצור את המגמה המדאיגה, אבל יש כבר רופאים שהכריעו נגד מדינת ישראל. אחת המתלבטות תהיה איתנו כאן תכף. נעסוק גם בעמימות המלווה את בריאותו של ראש הממשלה נתניהו והשאלות המתעוררות באשר למצבו של מי שמקבל החלטות על חיים ומוות, דוקטור גרגורי גורבצ'ור, מומחה בעל שם עולמי לקרדיולוגיה וקוצבי לב, יהיה איתנו כדי לספר מה אומר הקוצב שהושתל אצל ראש הממשלה על הבעיות שמהן הוא סובל. וגם היום תשעה באב, אבל ישראל שסועה ומקוטבת ואפילו דיבורים על היפרדות מתרחבים. את יושב ראש הכנסת לשעבר אברהם בורג נשאל איך אפשר לרפא את הקרע ואם עדיין יש סיכוי. עצם העניין, הפסקה קצרה ומתחילים. אתה מכיר את הסיפורים של אתי לוי ומה שהיא מספרת שקרה באוטו כשעשית אותה הביתה? הוא דמות אגדית, והמאמן הזה נוגע בה ופוגע בה. צמיד אותה לקיר וניסה לדחוף לתה על השול. היה כאן ניסיון לטשטש, להעלים את זה מתחת לשטיח. ילדות, נערות ואנשים מופקרות. זמן אמת, מיד אחרי חדשות הערב, בכאן 11 ובכאן בוקס. שלום לכם, חזרתם אלינו לרגל תשעה באב. השר איתמר בן גביר עלה להר הבית ויחד איתו עוד שר מעוצמה יהודית ועוד חבר כנסת בליכוד, ועלה הדברים שאמר שם איתמר בן גביר. היום הזה, במקום הזה, חשוב תמיד לזכור, כולנו אחים, ימין, שמאל, דתיים, חילונים, כולנו אותו עם, וכשמחבל מסתכל מבעד לחלון, הוא לא מבדיל בינינו ומפריד בינינו. האחדות חשובה, אהבת ישראל חשובה, והמקום הזה, זה המקום הכי חשוב לעם ישראל, שבו אנחנו צריכים לחזור ולהראות את המשילות שלנו. משילות, הדבר הזה מעורר גינויים נרחבים. איתנו משה שטיינמץ, כתבנו לענייני משטרה, שלום לך. שלום יערה. אליאור לוי, ראש תחום הפלסטינים, שלום שלום. שלום. אולי תתחיל בסקירת כמה מאותם גינויים. כן, אז אנחנו מדברים על הרבה גינויים שיש בעולם הערבי בעקבות הסיפור הזה. צריך לומר, פעם שלישית של בן גביר שם, הגינויים הם לא חדשים, זה לא איזה אירוע שפתאום צץ יש מאין, פחות או יותר כל הזמן שמענו את אותם דברים, כאשר ירדן בעצם מתחילה, בכל זאת זאת שאחראית בעצם על הוואקף ועל כל מה שקורה במסגד אל-אקסה, אז יש גינוי ירדני שהם מדברים על המשך הצעדים החד צדדיים של ישראל וההפרות הנמשכות של הסטטוס קוו, ומזהירים, זה עלול להוביל לפיצוץ. פיצוץ, תודה לאל, לא ראינו, כן. אבל הם מזהירים מזה, וגם סעודיה אחריה באה ואומרת שההתנהגות הזאת מהווה הפרה בוטה של כלל החוקים הבינלאומיים, ופוגעת ברגשות של המוסלמים. אחרי מצרים, ירדן, הקבועים, קטר. נכון, ירדן, סעודיה, תמיד מוציאות את אותו נוסח של גינוי, נכון. כשאיתמר בן גביר או כשאחרים עולים להר הבית. נכון. יש כאן משהו מעבר? יש חשש ביטחוני אמיתי? תראי, אני לא בטוח שיש חשש ביטחוני אמיתי, כי קודם כל לא ראינו יותר מדי. ושוב, שישאר ככה, אבל כשמשווים את זה לשנים קודמות, אז בשנים קודמות כן ראינו דברים שקורים. השנה לא, יש לכך הרבה סיבות. שוב, אנחנו גם רואים דברים שקורים בזירות אחרות, פחות בירושלים, יותר בגדה. ראינו את עזה רק לפני חודש מתפוצצת. בסבב מול ישראל, ולכן יש סוג של רגיעה, אנחנו גם אחרי מבצע בג'נין, צריך לזכור את זה. אבל צריך לשים לב, הם מדברים כל הזמן על סטטוס קוו.
צריך לשים את הדברים על השולחן, אין כבר סטטוס קוו בהר הבית, מה שהיה בהר הבית לפני 10 שנים כבר לא קיים היום, היום אנשים, ותקן אותי אם אני טועה, אנשים יכולים להתפלל כבר הרי שם, מה שפעם אסור היה, כן, לדעתי משה שטיין מציץ להצטרף אליך בחום, נכון? גם איתמר בן גביר בעצם מתפלל. אפילו איתמר בן גביר עצמו התפלל, ההבדל, זאת אומרת, איתמר בן גביר התפלל בלחש, במלמול, תוך כדי הליכה, היום יש יהודים שממש מתפללים במניין בהר הבית, והמשטרה בהסכמה שבשתיקה מאפשרת את זה. מה שכן, היו היום מקרים של יהודים שהשתחוו, זה משהו שהמשטרה לא מאפשרת. לפי איך שהדברים נראים ב5-6 שנים האחרונות בהר הבית, לא בטוח שבתשעה באב הבא זה כבר לא יהפוך לחלק מהסטטוס קוו, בעצם זה שוב שזו נזכר. שזו בעצם מדיניות זוחלת, לא מוצהרת של יותר ויותר לאפשר, נכון? תראי, זה גם אגב מדיניות של שרים. גלעד ארדן, בשבתו כשר לביטחון פנים, היה בעצם השר הראשון שהלך ושחק את הסטטוס קוו בהר הבית ואפשר יותר ויותר ליהודים. אני לא זוכר פעולות ספציפיות של אוחנה בעניין הזה, אבל לא נראה לי שהשר אוחנה התנהג אחרת, ובטח ובטח השר בן גביר, שאנחנו מכירים את עמדתו ואת מדיניותו לגבי הר הבית, הוא כמובן לא מתרגש גם מהגינויים בעולם. הבדל אחד אגב מהעלייה הראשונה שלו, תקן אותי עכשיו אם אני טועה, איחוד האמירויות, שאז ביטלה את ביקורו המתוכנן של ראש הממשלה. והפעם שתיקה מוחלטת, לא? זה ליאור יגיד. אני לא ראיתי איזשהו גינוי, אבל אגב, איחוד האמירויות באופן קטגורי, בדרך כלל מאחרת בגינויים שלה, גם בחיים לא ראינו אותם מדברים על כך, אבל צריך לזכור עוד משהו. יש את כל העניין הזה של הלחץ או הרצון הישראלי לנרמל יחסים בעיקר עם סעודיה. כאשר אנחנו עושים דבר כזה ואנחנו רואים את התגובה הסעודית, בוודאי שאין להם תמריץ או מוטיבציית יתר להתחיל לנסות לעשות צעדים לקראת נרמול היחסים עם ישראל, כאשר שוב אנחנו לא מדברים על פעם ראשונה, לא פעם שנייה, פעם שלישית כבר שזה קורה, וזה כבר הופך להיות אירוע מתחדש. אגב, לפני חצי שנה ביקרתי בבחריין יחד עם נשיא המדינה הרצוג, ונפגשנו שם עם שר החוץ הבחרייני, עשה לנו תדרוך, דיברנו קצת, שאלות ותשובות. ושאלתי אותו בדיוק על זה, כי זה היה ממש בתחילתה של הממשלה הישראלית, ואמרתי לו, תגיד, אם הם ינרמים בעצם תנורמל התפילה בהר, תנורמל התפילה, ישונה הסטטוס קוו, מה אתם תעשו כמדינה שחשוב לה כל מה שקורה בהר הבית? אז הוא הסתכל עליי, שתק איזה 10 שניות, ואז הוא אמר לי, קודם שזה יקרה, ואז נראה מה אנחנו עושים. בינתיים אנחנו לא רואים איזשהו יצרת כוונות. כן. נכון, השתיקה הייתה יותר חשובה מהזה, ראיתי את זה על הפנים שלו, איך הוא נבהל מהשאלה הזאת. תקשיבי, זה מעמיד אותם בהחלט במצב לא נוח, בעיקר את המדינות שכבר חתמו איתנו על הסכמים, ופתאום רואים את שיטת הסלמי הזאת שאת מדברת עליה, כן, לגבי מסגד אל-אקצה. משה, כמה נתניהו מעורב באישורים לשרים לעלות? בן גביר, בעבר, אנחנו זוכרים לפני כמה שנים, נתניהו השר על שרים לעלות באופן, כן, קטגורי. המצב השתנה, זה לא רק בן גביר. אתמול בן גביר כן מעדכן את ראש הממשלה על כך שהוא מתכוון לעלות, אבל את יודעת, יש עוד הבדל גדול גם בין העלייה הזאת לעלייה הקודמת. למרות שהאליאור לוי של הפלסטינים, זאת אומרת פרשנם לענייני יהודים, אם היה יושב בערב תשעה באב וצריך לפרשן האם בן גביר יעלה מחר או לא, הוא היה אומר כנראה שכן, תשעה באב. אבל כשבעשרה בטבת בן גביר עלה, היה לזה בילדאפ מאוד גדול. את זוכרת את הפרסום של כרמל דנגור על כך שהוא מתכנן לעלות, ואז את כל תרגיל ההסחה וההטייה שכן יעלה ולא יעלה, וזה יצר בילדאפ מאוד גדול. את רוצה לראות את המחשה לזה? אז בן גביר עלה עם שכפץ. הפעם גורמי הביטחון אמרו לו, אתה כבר יכול לעלות בלי. טוב, לנושא אחר, אליאור, שוב רקטה מג'נין, זה נהיה טרנד, זה תגובה על המבצע? תראי, השנה היא 2023, אנחנו נמצאים בתקופה שבה המידע עובר בצורה הרבה יותר קלה ממה שהוא היה עובר, נגיד, לפני 10 שנים, בוודאי, לפני 20 שנה. וברגע שיש כזאת מהפכה טכנולוגית, ברגע שיש טלגרם וסיגנל וכל מיני אפליקציות, ברגע שאת יכולה לחפש בגוגל איך בעצם לעשות איזושהי רקטה, שהיא רקטה פרימיטיבית כזו או אחרת, את יכולה בסוף לייצר משהו פרימיטיבי, וזה מה שאנחנו רואים בשבועות האחרונים בג'נין. זה בעצם לקחת צינור, לשים בו חומר נפץ הודף, אגב, בלי חומר נפץ על ראש הקרב שלו, אין לו בעצם ראש קרב, הוא ריק,
וזה מה שאנחנו רואים. מי שעושים את זה, זה בעיקר במעבדות שמקורן במחנה הפליטים ג'נין. פעם שלישית, אם אינני טועה, כאשר בעצם מדובר ברקטות סופר פרימיטיביות, מגיעות 90, 100, אולי 200 מטר, לא יותר מזה, אין בהם חומר נפץ, ולכן לא צריך יותר מדי להתרגש מזה. אגב, חמאס כושר, כן. בין העלייה של בן גביר לבין אותה רקטה, אבל זה נראה לי יותר רכיבה על המפלצת, מה שנקרא, מאשר... ואם אפשר, אז למה לא? אליאור לוי, משה שטיינמץ, תודה רבה. תודה. תודה. ועדיין בענייני השר לביטחון לאומי, איתנו השר עמיחי אליהו מעוצמה יהודית, מפלגתו, שלום לך. שלום יערה וצום מועיל לכולם. לכולם. אנחנו שומעים על המשמעויות הביטחוניות האפשריות שיש לעלייה של בן גביר להר הבית. זה באמת שווה את זה בכל מחיר? א', אני לא שמעתי על המשמעויות הביטחוניות. אני רגיל שבדרך כלל יש פה הרבה מאוד תבהלה בדברים שאין צורך להיות בתבהלה בהם. הר הבית בידינו כידוע, לא אמר איתמר בן גביר עם כל הערכה הגדולה שיש לי אליו. אמרו את זה לפניו ב-67, ובהחלט הר הבית הוא בידינו. אנחנו צריכים לזכור שכל פעם שאנחנו מגלים חולשה, כל פעם שאנחנו מגלים חוסר משילות, אם זה בנגב, ואם זה פה ביהודה ושומרון, אם זה בירושלים, כל פעם שאנחנו מגלים חולשה, ואם זה בערים המעורבות, אנחנו מקבלים התקפה אלימה וטרור פלסטיני. מי שלא יודע לדבר את השפה של הפלסטינים או של הערבים במזרח התיכון, אז שיתכבד וימצא דרך אחרת. הסכמי השלום של אוסלו הוכיחו שאם מדברים בשפה המערבית שהיא לא מבינה את השפה המקומית, אנחנו מקבלים פיגועים, אנחנו אוכלים הרבה מאוד טרור סביב הנושא הזה, ולכן אני חושב שמה שבן גביר עשה הוא נכון, הר הבית הוא בידינו. אנחנו מכבדים גם אמונות אחרות, אבל אנחנו גם דורשים שיכבדו את האמונה שלנו, והדרך שלנו לומר את זה היא לא להתכופף כל פעם. אתה יודע, ומה עם המשמעויות החברתיות של זה? כי יש לא מעט אנשים, יהודים, שרואים את התמונות של בן גביר בהר הבית, ומצקצקים בלשון ואומרים, הנה עוד פעם בשר הזה להציס. מה זה... אני לא מבין את האמירה הזו. אנחנו בעד חופש, אנחנו בעד שוויון, אנחנו בעד שבן אדם ילך על פי האמונה של החיים שלו. למה התמונה של בן גביר בהר הבית אמורה להציק להם? למה זה אמור להפריע להם? זה האמונה שלו. לזה הוא מתפלל כל יום. מי שזה קשה לו, בסדר, גם לי היה קשה לראות את רבין במדשאות הבית הלבן, וקשה לי לשמוע את כל דברים אחרים שאנשים עושים. יש פה גם מצעדים שאני לא אוהב. צריך לכבד את האנשים, לכבד את האמונות שלהם. ואם קשה לאנשים, אז שיתבגרו, שיבינו שזו דמוקרטיה. דמוקרטיה זה לא שאני עושה רק מה שאני רוצה לעשות. דמוקרטיה היא לאפשר גם לאנשים אחרים לחיות על פי האמונה שלהם. ואם קשה לאנשים, אני לא יודע על מה הם מדברים, הרי כל היום מי שקשה לו בדרך כלל צועק דמוקרטיה, נראה לי שלא מספיק מבין מהי דמוקרטיה. תראה, יש פה שני דברים שונים במה שאתה אומר. להגיד, זאת האמונה הפרטית שלנו לעלות להר וזה לא עניינם של אחרים, זה לא אותו דבר כמו להגיד, גם לי היה קשה כשראיתי את רבין באוסלו, גם לי היה קשה כשראיתי מצדים. האמירה השנייה רומזת לי שאולי זה קצת כן בשביל לעשות דווקא. לא, אין פה שום דבר בדווקא. אני לא חושב שאנחנו נמצאים במקום של דווקא. אנחנו כן לומדים מהעבר. אנחנו בהחלט נמצאים במקום שבו אנחנו מסתכלים על העבר ואומרים, רגע, יש פה מערכת. המערכת הזו הייתה אמורה לייצר דברים מסוימים. בוא ניקח את הדברים שהיא נכשלה בהם ונתקן אותם. בוא ניקח את הדברים שהיא טובה בהם ונשמר אותם. ובהחלט יש דברים שהיא הייתה טובה בהם, ואותם אני חושב שאנחנו צריכים לשמר. אבל הדברים, את האפליה, את זה שקנו את הסכמי השלום של אוסלו במיצובישי, את זה שרמסו פה זכויות אדם, בגיבוי של מערכת המשפט, ויש אומרים, בהכוונה של מערכת המשפט, כולנו זוכרים את ההתרוג המפורסם של אריאל שרון, שתפסו אותו בציציות ראשו כדי שיבצע את הגירוש. מערכת משפטית כזו, אנחנו לא מוכנים לקבל, ולכן זה ויכוח עקרוני. תראה, אני רגע אגיד לך למה התכוונתי. הרי אנחנו רואים את התופעה הזאת בימים האחרונים. כל הצעת חוק פרטית שמתפרסמת מחדדת מחדש את ההבדלים בין הקבוצות באוכלוסייה, ואולי זה הנזק האמיתי של צמצום עילת הסבירות, הרגישות העצומה הזאת לכל צעד, ההרגשה של הצד השני שזה דווקא. לא, אבל הנה, דווקא זה דוגמה מצוינת למה שאת אומרת. כי עלתה הצעת חוק יסוד לימוד תורה, שאני כידוע
מאוד אוהב ללמוד תורה, אני בא במשפחה כזו. אמת. אבל אני חושב שהיא לא הייתה במקום, והדמוקרטיה עצרה אותה. לא האליטוקרטיה, לא בגץ עוצר אותה. המערכת האזרחית באה ואמרה, זה לא במקום, אנחנו לא רוצים להכניס אצבע בעין לאף אחד, אנחנו לא רוצים, זה לא נכון להציג אותה. גם אני אמרתי שזה לא נכון להציג אותה. וזה היופי הדמוקרטי, שהעם הוא זה שאומר, ואין פה איזה מערכת, אין פה איזה שופט שהוא שחקן על, שהוא שחקן מלמעלה. אני מדברת על העם. בסוף את חוק פיצול תפקיד היועמ"ש, הליכוד הגיש, ואז משך. זה חוק שהליכוד תומך בו, ואפילו מתכוון להעביר אותו. והליכוד משך את החוק, כי העיתוי לא מאפשר לכם עכשיו לחוקק. אז כל זה בשביל תיקון קטן בעילת הסבירות, זה שווה את זה? לא, אנחנו, כמו שאמרנו כל הזמן, זה טיפה הראשונה. זה הגש, זה היורה, מה שנקרא. היורה שייתן חיים, שייתן לעצים... אבל העובדה שעכשיו אתם לא מחוקקים, לא, כי אין לכם אפשרות ציבורית. יערה, אנחנו נחוקק, וזה היופי, שאין פה שחקן חיצוני שכופה עלינו מה לעשות, אלא העם. זה היופי בדמוקרטיה. השמאל התרגל שיש פה מגרש כדורגל, והדוד של אחד הצדדים הוא שופט כל הזמן לטובתו, ולכן לא הבינו פה את המשחק הדמוקרטי. כשאנחנו אומרים בעילת הסבירות, אנחנו מורידים שנייה את הפוליטיזציה מהמערכת המשפטית. אנחנו אומרים לשופטים, שופטים, תהיו שופטים. פוליטיקאים, נבחרי ציבור, תהיו נבחרי ציבור. אל תערבבו את התחומים האלה. וזה היופי של כל המערכת שאנחנו רוצים להוביל. יש בה הרבה מאוד לוגיקה, יש בה הרבה מאוד היגיון. ונכון, כשמישהו יעלה הצעת חוק שהיא לא במקום, אז הוא ירגיש שהעם מתמרמר נגדו. צריך להעריך את הכנסת. אני חושב שמה שקרה בתהליך שהוביל אהרון ברק זה כרסום במעבדה של הכנסת. כן. אגב, גם כרסום, כמו שאמר השופט לנדוי. השופט לנדוי חזה את זה, הוא כתב לו לפני 43 שנים, כתב לברק, הוא כתב לו, אתה תתחיל בתהליך הזה, אתה תכרסם באמון במערכת המשפטית, אתה תהפוך את השופטים לפוליטיקאים, וזה בדיוק מה שקרה. חכם עדיף מנביא, אומרים אצלנו במקורות. ולכן אתה אומר גם נמשיך עם זה לשלב הבא. השר מיכאל אליהו. כן. לא, אבל אני רוצה, משפט אחרון, לכן אני אומר, אנחנו נחזיר את השופטים להיות שופטים, אבל אני אומר, כולנו צריכים להיות באחדות, סליחה, ברעות. צריכים, גם אם יש חילוקי דעות בינינו, אסור לנו להביא את זה לשנאה, באחריות גדולה על המדינה הזו, על הפלא הגדול הזה, אנחנו עכשיו בסוף הצום, צריכים לזכור איזה מתנה גדולה יש לנו. השר, צום קל. צום מועיל, תודה רבה לך. אנחנו רוצים להמשיך לעסוק בעניין הזה, ואיתנו אפרים הלוי, ראש המוסד לשעבר וראש המל"ל לשעבר. שלום אדוני. שלום וערב טוב. אז כאמור, שני שרים וחבר כנסת מהקואליציה עלו היום להר הבית בעיצומה של תקופה ביטחונית מתוחה. לו אתה בתפקיד ראש המל"ל דהיום, היית אומר משהו, מציע לנהוג אחרת? אני סבור שכל המהלכים אשר נעשים על ידינו בהר הבית מתעלמים מהעובדה שחתמנו חוזה שלום עם ירדן, ושירדן קיבלה תפקיד בהר הבית, ואנחנו שוכחים שמבחינה הלכתית אסור לעלות על הר הבית. הרבנים הראשיים אף פעם לא עלו על הר הבית. אם ניגש לבני ברק, לא נמצא איש משם שעלה על הר הבית. אם תלך לחסידויות, לא עלו על הר הבית. צריך שתהיה פה משמעת פנימית בדברים האלה שהם חשובים לנו. העובדה שהנושא הזה הוא נושא של עימות בינינו לבין הערבים והמוסלמים, איננו תורם לתהליכי השלום וההידברות וההשלמה עם הסביבה שלנו ועם הרצון שלנו לחיות פה בתוך האזור. כן, אבל אתה יודע, אנחנו רגילים לגינויים הקבועים האלה מירדן ומסעודיה כשקורים האירועים האלה, אבל מעבר לזה, יש באמת השפעה אזורית לפעולות כאלה, או שזה נגמר בגינוי פורמלי? אי אפשר לדעת, זה הכל תלוי בנסיבות, ואני חושב שלא צריך להעמיד את הדברים האלה למבחן. אני חוזר ואומר, זה לא רק משום שהשליטים הערביים או העולם הערבי רוצה כך או אחרת. אני חוזר ואומר לך, שעל פי ההלכה של האנשים שממונים על ההלכה, הרבנים הראשיים לדורותיהם, לא היה איש מהם שעלה על הר הבית. כן, אבל הרי גם בעיניך זה נימוק רטורי, זאת לא הסיבה האמיתית שאתה חושב שלא צריך לעלות. בסוף בא איתמר בן גביר ואומר, יש אולי ויכוח דתי, אבל אני עולה כאקט לאומי, כאקט של ריבונות, ואוי ואבוי אם יהודי לא יכול לעלות להר הבית בתשעה באב. אני חושב ששר, עם כל החשיבות שיש לו, ונגיד משהו על השר בעוד רגע, אינני חושב שזה צריך להיות שיקול בעניין הזה.
השר בן גביר יש לו היסטוריה מאוד מאוד צבעונית, אם נקרא לזה ככה. ואני, כל פעם שאני רואה אותו, אני נזכר איך הוא עמד בכיכר ציון והניף את החלק של המכונית של ראש הממשלה לשעבר יצחק רבין ואמר, אם הגענו עד כאן, נגיע גם אליו. והם הגיעו אליו. אז אי אפשר לראות את ההתנהגות שלו כמנותקת מהשרשרת של דברים שהוא עשה אותם בשנים האחרונות. כן, טוב, אם נחזור לזירה המדינית, הפעם גם שגרירות ארצות הברית יצאה נגד העלייה של בן גביר להר, כתבו עליה שהיא פעולה חד צדדית שמסכנת את הסטטוס קוו שאינה מתקבלת על הדעת, זה חריג מצד האמריקנים, לא? כן, אני חושב שצריך גם את זה להביא בחשבון. אין שום צל של ספק שלאמריקאים יש עמדה בדברים האלה. עובדה היא שהם במידה מסוימת המגן עלינו בעולם הרחב כולו, לא רק בנשק וביתר האמצעים שהם נותנים לנו, אלא הם הבסיס של היכולת שלנו לתפקד בעולם. זה הבסיס שלנו. ומה אתה חושב שגרם להם הפעם להגיב? הרי הם לא הגיבו בפעמים הקודמות. זה איזה קו אדום שעברנו, זה הקש השבר. אני חושב שזה הצטברות של הדברים שהיו בשבועות האחרונים ובחודשים האחרונים. יש מתיחות בינינו לבין הנשיא ביידן, בין ישראל לבין ארצות הברית. זאת מתיחות שהיא לא דרושה. כתוצאה מהדברים האלה כבר לאחרונה היו מאמרים מאוד מאוד מדאיגים בעיתונות האמריקאית ששואלים אם אמנם צריך להמשיך בהיקף כזה של סיוע צבאי לישראל ולממן את הסיוע הזה. אני לא חושב שזה היה צריך להיות לנו עניין לעורר את השדים האלה לפני שיש הכרח לטפל בהם. לא אנחנו צריכים להיות אלה שיעוררו את האמריקאים לחשוב שנית או שלישית אם כדאי להשקיע עד כדי כך, כפי שהם לא השקיעו אגב באף מדינה בעולם. כן. טוב, עדיין בהקשר הבינלאומי, שמענו היום אמירה קשה מראש מוסד אחר לשעבר. אולי קודם כל תשמע איתי את הדברים שאמר תמיר פרדו אצלנו היום ברשת בית. הנה. גם אם לא מצחן, ואכן לא מצחן, שמישהו לוקח את הקוקלוס קלן ומכניס אותו לתוך ממשלה, וזה מה שקרה. זה מה שקרה, אתה משווה בעצם את השרים בן גביר, סמוטריץ' וסרלאוף לקוקלוס קלן? בוודאי. והרבה יותר גרוע מזה, אני לא רוצה להיכנס לדוגמאות משנות ה-30 של המאה הקודמת. תסביר. מי שאומר לשרוף את חווארה, בתור מה את היית ממשילה את זה? נשאיר לך. כן, אז אמירות כאלה בוודאי נשמעות היטב גם בעולם. זה לא עושה לנו נזק בינלאומי אדיר? אני לא רוצה לחבות דעה על חבר ועמית שלי וגם פקוד שלי בשעתו בעבר. אני חושב שכל אחד אחראי על הדברים שהוא אומר, ואני לא רוצה להיות לפרשן אותו כפי שאני מקווה שהוא לא יפרשם אותי. טוב, ובהקשר של התבטאויות של, לא באופן ספציפית, אמיר פרדו, אנחנו שומעים התבטאויות קשות גם של בכירים בעלי עבר ביטחוני עשיר שכמותך, וגם של אחרים באשר לבחירי הממשלה. וכשאנחנו שואלים אותך, כמי שהיה באמת דיפלומט הרבה מאוד שנים, על ההיבט ההסברתי, למשל של האירוע הבוקר בהר הבית, איך היינו יכולים לתווך את זה באופן שלא השתמע שהממשלה שלנו כוללת אנשי KKK? אני חושב שלא ניתנת הדעת לאירועים האלה בראייה הבינלאומית. אני חושב לצערי שהמציאות הפנימית שלנו משפיעה יותר מאשר השיקולים הבינלאומיים. ואני רוצה להזכיר לך שלפני זמן לא רב היה סיפור גדול עם המגנטורים שהיה צריך כן להפעיל אותם או לא להפעיל אותם, כן. בזמן של משבר. אני יכול גם לומר לך עוד משהו, שאנחנו בשעתו גם פעלנו בדרך מסוימת כדי למנוע מה שחששנו שעלול לקרות, וזה שהקיר הדרומי של אורוות המלך שלמה ייפקעו תוך כדי תפילה. והיינו צריכים לבצע פעולה שביצענו אותה ושהייתי מעורב בה בצורה ישירה, כדי שנדע מה באמת המצב בפנים, אפילו בלב לב הר הבית.
אז כשאנחנו צריכים לעשות דברים כאלה וגם להיות מסוגלים לכך, אז הצרכים הנפשיים של בן גביר הם לא אלה שצריכים להיות אלה אשר יכריעו מה כדאי ומה לא כדאי לעשות. אפרים הלוי, לשעבר ראש המוסד, תודה רבה שהיית איתנו, תודה. שלום, ערב טוב. אנחנו עכשיו לנושא אחר, לתנועה הקשה של רופאים ששוקלים רילוקיישן למדינות אחרות בשל החששות מקידום החקיקה המשפטית. קבוצת וואטסאפ של כ-2,000 רופאים ששוקלים את העניין רוכשת כבר כמה ימים. ואיתנו הדוקטור מאיה אי-שלום, שלום לך. שלום, שלום. מומחית לרפואה פנימית ולאנדוקרינולוגיה בקופת החולים מאוחדת. מתי התחלת לחשוב על רילוקיישן? האמת, קודם כל אני רוצה להגיד שאני רק חושבת, אני עוד לא בשלב אופרטיבי, ממש לא. אני עוד נאבקת ואני מאוד מאוד מקווה שהמאבק יצליח ושהמדינה שלנו תישאר דמוקרטית. ברגע שעבר בעצם ביטול עילת הסבירות, זה היה משבר מאוד מאוד קשה בתור אחת ששותפה למאבק, גם בהסברה, גם הולכת להפגנות בקביעות. זה היה נראה באמת שהמדינה שלנו הולכת להשתנות לתמיד. וכשאת אומרת אני מתלבטת, איזה שלב יגרום לך בחקיקה המשפטית, אם את אומרת שאת מתלבטת בגלל החקיקה, איזה שלב יגרום לך להגיד זהו? ועוד לא הגעתי להחלטה הזאת, כשאני רואה שאופי המדינה באמת משתנה לחלוטין. כבר הביטול עילת הסבירות הוא פתח למינויים פוליטיים בתחום הרפואה, למשל יכול להיות מנהל בית חולים, שהוא בכלל מקורב למפלגה, והוא לא רופא, הוא פשוט מינוי פוליטי. רוצים לפרק את ההסתדרות הרפואית, שבעצם התפקיד שלה זה לדאוג לרמה של הרופאים, להכשרה שלהם. אפשר להחליט טוב, שמקצרים את ההתמחות. טוב, זה בוודאי לא קשור לעילת הסבירות. הכל אפשר לעשות, אין בעצם, לא יהיה למי לפנות. זאת אומרת, כל החלטה שרירותית לא תהיה אפשרות לפנות לבית המשפט העליון, להגיד ההחלטה הזאת לא סבירה, תשנו אותה. גם על כל מינוי שעושים. אבל מה באמת קרה בינתיים? משהו במציאות שלך היום השתנה? בינתיים לא, אבל יש דיבורים. למשל, חברת הכנסת אורית סטרוק שאמרה שרופאים לא צריכים לטפל אם זה לא טועם לדעות שלהם. אז כבר יש מחשבה מה יקרה עם הטיפול בלהט"בים, מה יקרה עם הטיפול בטרנסג'נדרים שאני מטפלת, מה אולי יגידו בכלל שזה לא חוקי, רוצים להכניס טיפולי המרה, שזה דבר שאנחנו יודעים שהוא מזיק. מה שכבר השתנה כשהממשלה הזאת עלתה כדבר ראשון, שזאת החלטה פוליטית ונוגדת לכל ההמלצות של הבריאות, זה ביטול המס על משקאות ממותקים, שאנחנו יודעים שבכל מדינות ה-OECD יש מס, וזה הפחית מאוד את הצריכה של המשקאות האלה. אנחנו המדינה היחידה שביטלה את המס הזה. לאן אפשר לשאול, לאן את שוקלת לעבור? זה ממש עוד מרחף, אני ממש רק חושבת איך אני אסדר שאני אגיע להפגנה הבאה, איזה אקט הצברתי אני אוכל לעשות למטופלים שחושבים שרופאים לא יכולים לנקוט צד כי זה פוליטיזציה, והם לא מבינים שאנחנו נלחמים למען הזכויות שלהם. חברים שלך כבר נמצאים בשלב שבו הם שוקלים באופן יותר ישיר? אני לא חושבת שיש מישהו בשלב קונקרטי, כי זה תהליך שלוקח זמן, אני הצטרפתי לקבוצה כדי להבין מה מדובר, אבל אנשים באמת מתחילים, יש בחינות שצריך לעשות, להראות תעודת יושר, זאת אומרת, אנשים מתחילים לקדם, אני לא שם, אני לחלוטין בשלב של להגיד לעצמי כל לילה אנחנו נצליח. תראי, אני בתור ילדה, אני בת לשני רופאים, ובתור ילדה גרתי בקנדה כשאבא שלי עשה פלושיפ בנפרולוגיית ילדים בגיל 10 בטורונטו, והרגשתי מה זה להיות זרה. וכשהם אמרו לי שמשנה אנחנו נשארים עוד שנה, עולמי חרב עליי, ואני לא דמיינתי שאני פעם אשכול בכלל לעבור מדינה, כי יש לי את התחושה הזאת של איך זה להיות זרה. וגם תראית מה, בעצם אני חייבת להשמיע לך רגע, אולי בטח שמעת את הדברים של מנכ״ל משרד הבריאות משה בר סימן טוב אתמול בכנס זום, שבו הוא מפציר ברופאים כמוך להישאר בארץ. בואו נשמע את הקטע הזה ממנו. אנחנו מחויבים אליכם, ובאמת ליכולת, להבטיח את היכולת שלכם, להמשיך ולקבל את ההחלטות הנכונות, ובאמת למנוע כמה שיותר מרעשי הרקע ומהמחלוקות שנמצאות בחברה הישראלית ומחלחלות גם למערכת, אבל למנוע מהם להשפיע על הדרך שבה המערכת פועלת, ובאמת תישארו. הוא מדבר ללב שלך, תראית, בסוף זאת האמירה הציונית הטובה.
כן, מדבר ללב, אבל קודם כל, אני חייבת להגיד שהחלוקים הלבנים פנו אליו עוד לפני שהחקיקה עברה, והזהירו לגבי השלכות שלה, והוא לא התייחס. זה נשמע לצערי הבטחות שלא עומד מאחוריהם כלום, כי ברגע שהוא לא יכול להבטיח שבעצם שלא יהיו מינויים פוליטיים, שכל מערכת הבריאות לא תשתנה, אני יכולה להגיד לך שכבר פנו לדיקנית הפקולטה לרפואה בתל אביב, כשהיה איזשהו נושא של מפגש בנושא מגדר, ופנו אליה שתבטל את זה. זאת אומרת, יש כבר התערבות בתכנים של הפקולטה לרפואה, יכולה להיות התערבות בתכנים של מחקר, זאת אומרת, הוא לא יכול להבטיח לנו שכל זה לא יקרה. כשעילת הסבירות קיימת, בית המשפט כמעט לא מתערב, אבל זה כמו שיש לך בניין עם מצלמות ושומר. לא אומר שלא יפרצו, אבל יש את היכולת לדעת שיש איזושהי הגנה. ברגע שאין הגנה, הכל פרוץ והכל יכול לקרות. אנחנו רואים גם לכיוון הממשלה הזאת הולכת, גם למשל הנושא שהם רוצים לבטל את יכולת האימוץ של זוגות חד מיניים. כן, ואני מבינה שאתם בעיקר חוששים מההמשך ומהכיוון הכללי. דוקטור ישלום, תודה רבה שהייתי איתנו, תודה. תודה רבה לך. טוב, ובהמשך ישיר, לצערנו, הדיונים הפוליטיים הקשים האלה מתקיימים באופן מצער, ויש יאמרו סמלי בעיצומו של תשעה באב. התחושה הכללית היא שהפעם זה יותר מאוד ויכוח פוליטי, שיש שבר שהוא יותר עמוק בין קבוצות משמעותיות בחברה הישראלית. יושב ראש הכנסת לשעבר ממפלגת העבודה, אברום ברוק, שלום. שלום, יערה. אתה יודע מה, אולי נתחיל מאמירה שרציתי להשמיע לך של ראש הממשלה נתניהו היום בראיון ל-ABC, בוא תשמע את זה יחד איתי. So I pressed the pause button for 3 months, tried to get some kind of compromise on anything, and couldn't get anything from the opposition, and therefore decided to proceed with this minor correction, which is common, as I said, to all democracies. And I'm still trying, as I said to President Biden, I'll try to proceed, if not with a consensus with the opposition, the other side of the political aisle in our parliament, then at least on something that has broad acceptance in the public. And I think it's possible. I'm actually more optimistic now than I was before. טוב, אז לפחות עכשיו עובדה שאפשר לשמוע מנתניהו דיבורי פשרה. אז אולי אני אענה לראש הממשלה בשפתו. Mr. Prime Minister, if you lie to the American president and you try to deceive the Israeli public, it makes no difference. You are a liar. עכשיו, שדיברנו בשפה שהוא מבין, נגיד כך, יש ראש ממשלה שקרן, אז זה אין מחלוקת. זאת אמת ציבורית. ולא חשוב למי הוא משקר, הוא משקר גם כשהוא שותק. אבל המציאות היא מציאות שהפתיחה שלך על תשעה באב צריכה להיות אחרת. איך? זה יום נפלא. זאת פעם ראשונה שלפחות בתולדותיה של מדינת ישראל יש תשעה באב שאומרים את האמת. לא מבלבלים את המוח על אחים אנחנו ודודים אנחנו ודביקים אנחנו. לא אומרים זה מפורק. זה לא עובד. זה לא מתפקד. אבל אוי אוי אוי, אברום ברוק, החזון הציוני כולו התפרק אם נקשיב לך. החזון התפרק. עכשיו עוסקים בהרכבה מחודשת. ויש בעצם שני כוחות שמנסים להרכיב את ישראל מחדש. יש כוח אחד שמנסה להרכיב ישראל רעילה, שבעצם בורחת מכל האימותים שלה. ויש שלושה כוחות אחרים שמתגודדים יחד ברחוב. אלה שפעם ראשונה מדברים על מה זו דמוקרטיה, 75 שנה לא שאלו כאן את השאלה. ואלה שאומרים, אני רואה היטב את החולצה שלך, דמוקרטיה היא כל אזרחיה, אתה רוצה לומר. נכון, והקבוצה השנייה, ומי שחושב אחרת הוא בעיניך חוץ לגדר? אני אגיע אליהם, אבל הקבוצה השנייה היא הקבוצה שאומרת, רבותיי, דמוקרטיה ודת בסטרוקטורה הישראלית לא עובד. והקבוצה השלישית שמתחברת אליהם ואומרת, דמוקרטיה וכיבוש זה לא יכול לעבוד. קחי את שלושת הדיונים האלה ותגידי, וואו, אולי באופן מרתק, פעם ראשונה מתוך הפירוק, ישראל הולכת להתמודד עם הכיבוש, עם סוגיות דת ומדינה ועם סוגיות השוויון האזרחי. זה יום נכון. למה אתה שמח על זה? זאת השאלה שלך. כי אני שמח לבירור. אני שונא רמאים. אני שונא אחיזת עיניים. אני מתעב צבועים. אני
לא סובל אנשים דביקים שמשתמשים במרשמלו החגיגי הזה שנקרא תשעה באב, כדי יום אחד לרמות ו364 ימים אחרים להיות אלימים ובריונים. לא, צודק, אני לא חולקת שיש בעיה. זה יום של בהירות, והוא יום שמח. אבל בדרך, אתה יודע, כשיש בעיה, יש שתי דרכים שאפשר ללכת בהן. דרך אחת היא הדרך שלך, והדרך השנייה היא להגיד, אז נפתור את הבעיה. אני, אז לא, נדבר על זה. הדרך שלי היא דרך של פתרון בעיה. אני מציע דמוקרטיה מלאה, אני מציע חילון של המרחב הציבורי, ואני מציע שוויון מלא לכל אדם שנמצא תחת הריבונות הישראלית. אתה מנסה להציע שוב את רעיון הקנטונים, כמו שדיברת על זה בעבר? קנטונים זה אחד הדרכים. תראי, כשישראל כל כך מפורקת, דרך אחת היא שכוח בריון אחד יכפה את דעתו על כוחות אחרים, ואלה ידחפו חזרה. ולעולם נצא לרחוב להפגין, והם יחוקקו, ואחרי נתהפך הגלגל. ואפשרות אחרת היא להגיד, רבותיי, ישראל התפרקה. בואו נקיים דיון בין החלקים האלה. תראי את הקורונה. ירושלים נתנה הוראות, אותו האיש שנתן לנו הוראה להשתעל המרפק ולרחוץ את הידיים ולרמות את נשיא ארצות הברית, ואז בני ברק עשתה מה שהיא רוצה, ואום אל-פחם עשתה מה שהיא רוצה, ותל אביב עשתה מה שהיא רוצה, ואני אומר, אם זה כבר מפורק, בואו נמסד את זה. ההבדל בינינו, אני חושבת את השאלה אם זה חיובי או שלילי. זה נפלא. לא? כי זה, אין זה... יותר ישראליות, אתה לא מרגיש ישראלי, אתה לא מרגיש שותפות גורל עם מי שאתה רואה אותם בצד השני. בואי נדייק. כן. הדבר היחיד שמשותף לכל הישראלים, ולי ולחלק מהאנשים המביכים שאת מקרינה כאן ברקע, זאת אזרחות ושפה. אין לי שום דבר משותף עם איתמר בן גביר, הוא אויב שלי. אין לי שום דבר משותף עם נתניהו, כי אני בז לו והוא מרמה אותי. יש לנו שני דברים משותפים, וזאת ישראליות מינימום. עליה צריך לעבוד, וכדי שהיא תעבוד, צריך שכל אחד מאיתנו יוכל לחיות את אורח חייו, תוך שיתוף פעולה עם האחרים שחיים את אורח חייהם. אין לזה דרך אחרת מאשר לחיות את החיים הקהילתיים של כל אחד בתוך עצמו. לא יכול להיות שזו סוג של נבואה שמגשימה את עצמה, שבגלל שאנשים כמוך אומרים את זה, ואנשים אחרים גם אומרים את זה, אז הקרע הזה הולך וגדל וגדל, עד שבאמת יהיה קשה מאוד לאחות אותו. בגלל שאנשים לא רצו להקשיב לנבואות עבר, כשדיברנו על הפרדת הדת והמדינה, ושדיברנו על מדינת שבק והכיבוש, וכאשר דיברנו על ההשחתה השלטונית, אמרו לא, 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 אל תגידו בגת, ואל תדברו בחוצות אשקלון. עכשיו שזה כבר קרה, אנחנו באים ומציעים אלטרנטיבה, כי הדרך שבה הממשלה הולכת והימין הולך, היא דרך שתוביל בסופו של דבר לבריחה של כל הכוחות האלה, ואני טוען, בואו הנה, יש כאן הזדמנות דמוקרטית נדירה שאין אותה באף מקום אחר במערב. ומה היא באמת, בפועל, בפרקטיקה, איך היית רואה את זה? מדינה שעוברת מקבוצות לאומיות, יהודים וערבים, ונדייק קבוצות לאומניות לדמוקרטיה שמבוססת על רעיון אזרחי. את ואני שווים בכל דבר ועניין, אנחנו יכולים להיות שונים במיליון הגדרות אחרות. במרחב הציבורי והפוליטי אין הבדל בינך לביני, כי שנינו אזרחים ומדברים עברית. כל השאר, אני רוצה לטעון טענה. בבקשה. הטענה שלי היא שבשונה ממך, רוב האנשים שהייתי מדברת איתם היו אומרים, יש ישראליות ואני מרגיש ישראלי, ואני מרגיש שותפות גורל עם ישראלים אחרים. ובסוף העמדה שלך פה היא עמדת קצה. א', מי אמר שעמדות קצה הן עמדות רעות? אף אחד, אבל זה אומר שכנראה אין רוב ליישם אותן. לא, זה רק אומר שהרוב עדיין טועה, וזה ייקח לו זמן להגיע. ואם הייתי אומר לך לפני שנה, לא לפני 30 שנה, תקשיבי, הממשלה תכריז מלחמה על הדמוקרטיה, והממשלה תלך לחקיקה מן הסוג הזה, היית אומרת, יבון, זה לא יכול להיות, זה הכלכלה, זה הביטחון, זה הטייסים, זה הרופאים, זה הדירוג, היית אומרת, זה לא יכול להיות. ואמרתי לך, אבל זה יכול להיות, יערה. ואמרת, לא, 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 בוא נחכה. חיכיתי לך. הגענו. עכשיו את רואה את המציאות, ואני שואל אותך, את רוצה להמשיך עוד לאחז עיניים? או שיש לך את האומץ ללכת את הצעד הנוסף לקראת הבנייה מחודשת של החברה הישראלית, שמבוססת על הדנים של שוויון וצדק? זה הכל. אברום בור, תודה לך. יום מבורך. תודה. אנחנו עוברים לנושאים אחרים. בעקבות השתלת קוצב לב בגופו של ראש הממשלה נתניהו, ושל העמימות ואפילו הסתרת המידע הרפואי על מצבו של מי שמקבל את ההחלטות הגורליות על חיינו, ננסה להבין מאופי הטיפול בו על מצבו הבריאותי. דוקטור גרגורי גולובניצ'ר, סליחה שביטאתי את שמך מוקדם יותר עם טעות, ואני מבקשת להתנצל, מומחה לקרדיולוגיה והפרעות קצב, שלום לך. שלום, שלום, דוקטור גולובניצ'ר. קיים סוג אחד של קוצב לב? לא. קיימים כמה סוגים. קיימים כמה סוגים. אוקיי, ומה אנחנו יכולים ללמוד מהסוג הספציפי שהושתל בראש הממשלה?
טוב, קודם כל אני לא מתכוון כמובן לדון על מה הושתל לראש הממשלה. זה נעשה בבית חולים אחר, ועל ידי עמיתים שאני מאוד מעריך אותם, מומחים בכל נושא. לא, על סוג קוצב הלב. הסוג של קוצב הלב, כפי שאני יודע כמוך, מהחדשות, זה כנראה מייקרה, ככה אני הבנתי. וזה סוג קוצב לב שמשתילים מתי? אנחנו משתילים, נכון להיום, מכמה סיבות, אנחנו משתילים את הקוצב הזה למקרים מסוימים. ברוב המקרים זה אנשים מבוגרים, עם איזושהי התוויות כאלה ואחרות, לדוגמה סיכון לזיהום או דברים אחרים. יש מקרים שרופא יכול להחליט להשתיל קוצב זה או אחר. אפשר לנטרל חס וחלילה או להשפיע על מכשיר כזה מרחוק? לא, אי אפשר. כל המכשירים שאנחנו משתילים, זה שהרבה מכשירים קוצבים, דפיברלטורים, עוברים בדיקות מאוד, מאוד קפדניות לפני שיוצאים בכלל לשוק. הטכנולוגיה שם, טכנולוגיה של ממש חלל, ואין אפשרות לפרוץ לקוצבים מרחוק. וצריך להחליף את זה, נכון, כל כמה שנים? כל קוצבים צריך להחליף, כמובן, וגם קוצב הזה צריך להחליף. כל 5 שנים? לא, לא כל 5 שנים, בהחלט לא, זה ממש לא נכון. הקוצבים המודרניים, גם רגילים, הם מחזיקים יותר 10 ויותר שנים, יש כאלה שמחזיקים אפילו 15 שנה. הקוצבים לפי הדיווחים בספרות על קוצב מייקרה ספציפית, הוא מחזיק לפחות 12 שנה, אולי אפילו 13 שנה, ויש כאלה הערכות שיכול להיות שאפילו יותר מזה, ופלוס מינוס אפילו 90% מהחולים שלפי הערכה יחיו עם הקוצבים האלה יותר מ-10 שנים, זה מוקדם לדבר על זה, כי עד שאנחנו לא נראה את זה לטווח ארוך יותר, אנחנו לא נדע בדיוק והאמת כמה הם מחזיקים. איך משפיע קוצב לב כזה על תפקוד של מטופל? בוא נגיד ככה, כל קוצב, לא משנה איזה קוצב אנחנו משתילים לבן אדם, בסופו של דבר המטרה שלנו, ואני תמיד אומר את זה למטופלים שלי, המטרה זה שאתה תחיה או את תחיה חיים מלאים ורגילים, תאפסי הרים, גם תצללי בים, אז זה פחות או יותר איך הוא קוצב המשפיע. הקוצב עוזר, וברוב המקרים לא מפריע למטופלים. כלומר, מהקוצב הספציפי שהושתל כנראה בראש הממשלה, אנחנו יכולים להסיק מה גרם להפרעה? לא, לא, בוודאי לא. אני, שוב, כל מקרה לגופו. הרופאים מחליטים כל פעם איזה, איזה קוצב להשתיל לכל בן אדם. אני לא יכול להיכנס לשום דיון בנושא של ראש הממשלה והקוצב שלו בלי לדעת, ואפילו אם הייתי יודע, סתם מסיבות ברורות לא הייתי נכנס לדיון הזה. יש יתרונות... לא שהוא לא מעוניין, אני פשוט לא רוצה ולא יכול. כן. יש יתרונות וחסרונות ספציפיים לקוצב? הזה? יש יתרונות ויש חסרונות. אני אגב הבאתי, זה הקוצב פחות או יותר, אתם רואים? זה הקוצב שמדובר עליו, זה מייקרה. וזה הקוצב שרגיל, זה בערך כזה קוצב, וזה, סליחה, זה עם שם, אז זה לא, בלי... אז מה היתרון של המייקרה? אז המייקרה זה קוצב שהוא מושתל בצינטור, עם הקוצב הרגיל שאני הראיתי לכם, אנחנו משתילים, עושים כזה כיס באזור בית החזה, מתחת לעצם הבריח, משתילים אותו מתחת לאור, דוקרים וריד שם, מעבירים אלקטרודה שהולכת דרך ורידים ללב, ואז מחברים לקוצב. זה מערכת שבסופו של דבר מקצבת את הלב. זה קוצב רגיל. הקוצב מייקרה זה קוצב שאנחנו משתילים ישירות ללב, דרך צינור כזה שאנחנו מכניסים דרך מפסעה בזמן הצינטור, ומשאירים אותו שם, ומנתקים אותו הצינור, ונשאר רק את הקוצב עצמו, אותו קוצב בתוך הלב, ללא חוטים, ללא כיס סטטורי, כך הלאה. דוקטור, תודה רבה לך. תודה על השיחה הזאת. כל טוב. אנחנו מסיימים כאן את התוכנית שלנו. את כל הכתבות והמשדרים שלנו אפשר תמיד למצוא באתר וביישומון כאן, בעמוד כאן חדשות ביוטיוב וביישומון כאן בוקס לטלוויזיות חכמות. אחרינו מהצד השני עם גיא זוהר, אחריו 7 עם אוהב ורדי. נתראות בשבוע הבא. ביי ביי.